זאב על פי יצירתו הקלאסית של פרוקופייב בכיכובו של גדי יגיל, וכתבנו יובל אברמוביץ' היה בחזרות האחרונות, ניסה לבדוק האם בזמנים של היום הזאב עדיין מפחיד את הילדים. בואו נראה. תגיד לי, מה זה פורים? לא, לא, זה חנוכה. חנוכה, אז מה הקשר? אני הזאב מפטר והזאב בחנוכה. אתה זאב מפטר והזאב? אני זאב מפטר והזאב. של היצירה הקלאסית? של היצירה של פרוקופייב. עלילת הסיפור היא פשוטה מאוד. הסבא אומר לפטר לא לצאת מהבית. פטר ממרה את פיו, הוא יוצא לשחק עם הציפור ועם הברווזה, והם אומרים לו, אתה לא פוחד מהזאב? אז הוא אומר, לא, אני לא פוחד מהזאב. ואז לפתע פתאום מופיע הזאב. כל דרי היער אחוזים בחרדה, מסתובבים בבהלה, ממי? מהזאב הרע. למרות שיש צייד, הזאב רודף אחרי הברווזה. פה יש הפתעה ואני לא אספר אותה, וכי הסוף הוא טוב. ימי, ימי. אמא ברווזונת. רשע אחד, איך יכולת לעשות את זה? תשתקי לפני שאתרוף גם אותך, קטנטונת. תראה, אני אגיד לך, תמיד יש הרבה זאבים מפחידים כמו בן לאדן, כמו סדאם חוסיין, אבל הילדים עדיין הכי מפחיד אותם זה הזאב מפטר והזאב. לא יעזור, הקלאסיקה תמיד עובדת. חכה שנייה, בבקשה. לא יודע, גדי אומר שזאב מפחיד? זאב? מפחיד? לא יודע. טוב. אני מפחד מטריקות דלת, מעכבישים. חושך. אני פוחדת מזריקות. מאורחות. רופא שיניים וג'וקים. הילד ועכברי. מסיוטים. אתם מפחדים מזאב? לא. לא. אמרתי שאני כן. למה את מפחדת? כי יש להם שיניים גדולות והן יכולות לטרוף אותנו. אני לא מפחד מזה בגלל שהם לא עושים כלום, הם מחבוטים. אני לא מפחד מזה כי הוא רחוק ביער, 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 רחוק בפנים, בפנים. אתה זאב מאוד מייקל ג'קסוני כזה. אני כן, אני זאב מייקל ג'קסון. תראה, אתה מבין, תראה, עם שפיצים ועם ניטים והכל. זה מה שנקרא 2001, זאת אומרת, זאב דנס. הבטן מנגנת חליל, כינור וגם טופים. אם לא אוכל דבר מה, אני אצא מדעתי. אפשר שאלה אישית? כן, בהחלט. בן כמה אתה? 57 אהיה בינואר. אני 57. איפה הכוחות האלה? יש, תאמין לי, יש. יש עדיין את הכוחות, לא יעזור. אתה עוקב אחרי MTV? רואה קליפים? רואה קליפים, הכל. אני מה שמייקל ג'קסון עושה, עושה כמור. שכנעת אותי. קח אותי להצגה זאב. כן, אבל אי אפשר לנסוע בלי קסדה. ברור. אז אנחנו נשים את הקסדה, זה לא הולך פשוט כל כך. אתה רואה? ויאללה, נחזיק חזק. Yeah.